ערבים נגד הגירוש, נגד הגירוש של כולנו. אני שחור לא בעיר, בגלל הצבע שלהם, אז הם לא אוהבים אותם. הדבר הכי קשה שאני מרגיש שאני לא חוקי. קורבנות המצוקה הזו הם בוודאי התושבים הוותיקים וגם מבקשי המקלט. התקציב של הגירוש זה הולך להיות מיליונים, אז קח את המיליונים האלה במקום לגרש אותם, דאג להם. לא יקרה כלום, מדינת ישראל תמצא את הדרך לקלוט 36,000 בני אדם על משפחותיהם, כאן, במדינה שלנו, פשוט מאוד.